תאי ובני האהוב, לפני 13 שנים התחלנו ביחד את המסע, כששנינו פוסעים אל הלא נודע ולומדים הכל ביחד בפעם הראשונה. היום אני נרגש ללוות אותך בשלב משמעותי, בו אתה הופך מילד לנער בוגר. יכולת הנתינה שלך גדולה, והרצון שלך לעזור ולתרום מחמם את הלב לאנשים רבים. אתה הדוגמה לעמידה איתנה של ערכים, של אהבה, מוסר, צדק חברתי ושלום בין הצדדים. אני מאחלת לך שתתפתח, תצמח ותכבוש את הפסגות הכי גבוהות, תתנסה, תפיק לקחים, והכי חשוב, תהנה מהחוויות. ילד שלי, לך רק בדרך שלך, אוהב אותך. בכור לסניה והיה ביום הנחילו את בניו את אשר יהיה לו אשת יפה תואר וחשקת בה כל אנשי רוב הבנים ברוך שפטרני מעונשו של זה יאיר, כן יצמוצה כוכבים